טוב, אני מחכה לחברים שיבואו. נצא קצת לים, ננסה לדוג, ננסה ליהנות, לראות את השקיעה, ומקווה שיהיה נחמד, שהכל יעבור בכיף ובסבבה, ויאללה, תנסו ליהנות גם אתם. אותו דבר, השנייה, הוא צריך להגיע את זה, ואז אני... אליקו, זה לא כשר, אחי. אתה נותן לדגים שרימפסים לא כשרים. הלל. איזה ריח? מה קורה בזה? סליחה. לא. טוב, אנחנו יוצאים לים, החבר'ה הגיעו באיחור אופנתי הגיעו, חברים שלי. צוות הדייג הגיע. דני, אתה כבר הכוכב, שואלים עליך כל מי שיש לו שאלות לגבי דני, שישאל ואנחנו נענה לו תשובות. אין שום בעיה. אליקו, ברוך הבא אח שלי. אליקו זה צוות מקצועי. אחת אליקו, פה הייתי עושה טרולינג בחכה הזאת, אתה כבר עשית את החכה של זה, סבבה, אז אין טרולינג, אין בעיה. הייתי כבר בודק את מה? את הווייז. ודני, זה הכיוון שלנו. אתה רואה פה את הסימון של הדגים? כן. שם אנחנו נלך. אין לך מתן פה? יש לי... גם לך בטריה? לא, יש לי 100%. אני וואטסאפ. מה אתה אומר? תמשיך? מה? אני חייב להסביר לכם, באמת, זה ממש פעמים ראשונות שלנו בקטע של הדייג. אמנם אליקו קצת ככה יותר בעניינים. אנחנו מנסים ללמוד איך מוצאים מקומות שיש דגים, באיזה חכות לדוג, באיזה פתיונות, וכל ללמוד, זה תורה, זה עולם ומלואו. קשה להעלה, אבל מנסים לאט לאט ונהנים גם מהדרך, משתדלים. אז שיהיה לנו בהצלחה. מה אומר? באמת אחלה מזג אוויר. את החוצה הזו למה אין שם? פרה עליך, אתה עושה עבודת קודש, אליקו. פשוט רק במילה, אמרה שאני שלה, שמתגבר על עמך, גם אם לך ברגעים. לאט לאט, שלא ארוך, לאט לאט. מה הדגת איך ארוך במשקל אחר. יכול לתרגש את האכילה וברח. אם האוכל לא פה, זה היה לך דג. וואלה, יש לך דג. שוך אותו. איזה דג זה? אין לי כבר המון שלו, תביא לנו. לאט לאט, היה ברמוניה דווקא. מה זה ברמוניה? דיאס קטן. דיאס קטן. גיא. כן? זה מה משולשת. אבא גיא! רגע. הנה הספתח. תן לי, אני אציל אותך נשמה שלי. למה אתה מציל? זרוק אותו? זרוק אותו זה אליקו? תראה אותנו, זרוק אותו גיא.
תראה מה נצטרך אותו לפה, שים אותו. אין לך מה לאכול את זה. דני, לא עדיף לך מפה כמו מקודם? מפה, שלא זה. יאללה, תוריד לך קאיליקו. יאללה, תוריד לך קאיליקו. על מי? על הילד. אומר לי הבא עוד כוסית אחד, נראה לי טוב. קונה לי בית. נראה שאתה חוזר בלי כסף. אני אלך לך גם, אחד אני פה. געתי. עד 35 סלט, למעלה זה הסלט.
ביחד, אני ואתה דני עכשיו, מה? תוריד את הכרית של הצד ימין שלך, שיהיה לך נוח, תרצה לעלות, בדיוק.